בשבילך אני מייק, אבל אני שלמה סדן מקיבוץ בית זרע. וכאן במוסד הזה, לפני 30 שנה סיימתי אותו בקבוצת ארז. כאן העברתי את השנים הכי טובות של הנאורים שלי. בעצם המוסד התחיל להתקיים 20 שנה לפני שאני הגעתי אליו. בשנת 1949 החליטו חברי שער הגולן ובית זרע, שהיו קיבוצי השומר הצעיר היחידים בעמק, להקים כאן בית ספר ברוח התנועה. היו כאן המון אידיאלים, אהבת מולדת, אהבת האדמה, הטבע, הקיבוץ והסוציאליזם. איך זה נראה עכשיו, אופק? המוסד של היום די השתנה. משנות ה-80 כבר התחילו להגיע לכאן ילדי עליית הנוער בכמויות רציניות. עד כבר הפסקנו לקרוא להם ילדי חוץ. בשנות ה-90 הגיעו לכאן קבוצות של ילדי נעלה מרוסיה. ועכשיו בשנים האחרונות כבר מגיעים לכאן ילדים אקסטרנים, מטבריה, מהסביבה. גם אני התחלתי כאן, במוסד החינוכי הזה, כשהיה עוד מוסד חינוכי קלאסי. הייחוד החשוב של בית הספר הוא באינטגרציה המלאה שמתקיימת כאן בין התלמידים השונים שמגיעים מהרבה מקומות. אז כמו שאמרתי לך, כאן אני גרתי כמה שנים, כל שנה החלפנו חדר, באחת השנים זה היה חדר שלי, בוא נראה אם הוא השתנה. לא השתנה בהרבה, חוץ מה שאנחנו גרנו 4 בחדר. זהו, אנחנו עיקר זמן בילינו כאן, שירה על הדשא, חברה ראשונה. גם אנחנו יודעים לאהוב. ואיזה תלמיד אתה היית? אני חושב שהייתי תלמיד לא רע. ובגרות? בגרויות אז לא עשינו. אצלכם עושים? אצלנו עושים, לימודים זה הדבר הכי חשוב שיש. אתה יודע, לימודים עם הראש לשנות ה-2000. בכלל, אנחנו דור המחשבים. אני גם בונה מצגות, גולש באינטרנט. נהנה מזה מאוד, ובכלל, מחשב זה החיים שלי. אני עושה עבודה גמר בחממה. אני בוחן זנים חדשים, שאולי בעתיד יהיה להם השלכות מסחריות. וגם באולם הספורט אהבנו לבלות. כנראה ספורט זה תמיד דבר חשוב. אצלנו נבחרת הספורט, ההתעמלות שלנו היא ממש מצוינת. יש לנו כמה אלופי הארץ. אצלנו החינוך לעבודה התחיל כבר מהמוסד. אחרי 6 שעות לימוד הלכנו לעבוד בענפים השונים בקיבוץ, במספוא, בבננות, ברפת. אצלכם זה גם ככה? אני מתנדבת במד"א, פעם בשבוע מוקדש ליום עבודה. אומנם זה לא עבודה בטוריה, אבל זה גם חשוב להציל חיי אדם. מעניין מה נשאר מאז במוסד. הנה אהוד שמיר. הוא עוד מלמד פה? כן, הוא מרכז פה תוכנית מיוחדת לדמוקרטיה וערכים. לפני שבוע זכה בפרס ראש הממשלה. מה אתה אומר? כן. אתה יודע, כבר בזמני הוא היה מחנך צעיר ונערץ. הוא זה שהכניס בי את האהבה להיסטוריה. אני בשביל עצמי, אותו שלמה סדן שגדל והתחנך פה עם הערכים שנטמעו בי פה, ותמיד יש לי פינה חמה בלב לבקעת כנרות.